אוקיי, אז שירה, חברה המשותפת של שנינו, הזמינה אותי לארוחת צהריים, נראה לי שזה היה ביום שישי, אני לא בטוח, במטבחון. ומסתבר שהיא הזמינה שם גם את אלונה, לא יודע למה, פעם ראשונה שהכרתי אותה. היא הגיעה נורא יפה ודי גמורה, אבל די מוכשרת. מסתבר שהיא בילתה את הלילה אצל בחור רנדומלי כלשהו, ובדיוק באה לפגוש אותנו אחרי. אז זה הפעם הראשונה, דווקא היה נחמד, אישנו ביחד על המרפסת, אז עוד אישנתי. סבבה. היא משפשפת את העיניים מלא, היא אומרת קרלי, כי בדרך כלל אני מקפיא אותה, וכמובן, כמובן, עושה פיפי, אבל זה כמו רוב הבנות. ציצי, ברור, כאילו אני לא כזה מקורי בזה, כמו רוב הבנים. אני יכול להתייפף ולהגיד העיניים וכאלה, אבל ציצי. שאלה טובה, לא חושב שהיא אמרה לי את זה אף פעם. נראה לי שאוהבת שאין לי יותר מדי שערות על הגוף. לא נראה לי שאוהבת משהו מיוחד בגוף שלי. היא לא התעמקה בזה עד כדי ככה, לא שמה לב או משהו. וואי, בזמן האחרון היא מפציצה. היא עשתה אוף בהרמונים ואורז עם צנוברים שהיה ממש טעים. והיא עשתה ספגטי בולונז, יכולה לקנות את הפסטה, נדמה לי בפסטה מיה, ופסטה כאילו טריה לא פועה, זה היה מעולה. זה יישמע נורא גריאטרי, אבל אנחנו נורא אוהבים לראות סדרות מצחיקות ביחד ולהתגלגל מצחוק. אנחנו אוהבים לשבת בבתי קפה כשכל אחד מתעסק בענייניו, אבל עדיין אנחנו ביחד. טוב, זה כמובן בלי לספור את סקס, אבל זה ברור. אוי, זה שאלת השאלות, כאילו היא עושה כל כך הרבה פרצופים, היא אפילו לא שמה לב, לפעמים היא מדברת ומתארת לי דברים וזה, אבל יש את פרצוף אלונה שבו הגבות עולות בערך עד הגובה הזה והעיניים מתגלגלות ככה, כמו להגיד, תלוי קונטקסט, אבל כמו להגיד כאילו ממש או תמיהה או פשוט פרצופי אלונה. אז אין לה המון מגזינים פה, פעם היה לה מנוי לקוסמו נדמה לי או איזה מגזין אופנה כזה, אבל היא הפסיקה עם זה משום מה, לא יודע למה. אני חושב שהיא בעיקר חופרת בפלאפון שלה בשירותים. בכל אופן, גם כל הקטע הזה לא נמשך יותר מדי זמן, אז זה גם בסדר. דבר שאני עושה. אני לא חושב שזה שום דבר פיזי, אני חושב שזה יותר משהו מנטלי. וכמו כל בן אדם, גם עליי עוברים ימים בחיים, ויש ימים מסוימים שאני יותר לחוץ, ימים שאני פחות לחוץ, בימים שאני פחות לחוץ, שאני משתדל לתת יותר חום ואהבה, למרות שצריך לתת את זה תמיד, אז זה מה שעושה לה, זה מה שהכי אוהבת שאני עושה, אוקיי? זה לא שאני מוריד מהשולחן, וזה לא שאני מסתדר את המיטה, אלא זה יותר כאילו ברמה בין אישית, בלחבק, בללטף, וכאלה. או, שאלה טובה. אז בדיוק התחלנו לדבר על ירח דבש. ובמשך הזמן, אני ואלונה שלנו גילינו שאנחנו מאוד אוהבים חיות. כשאני אומר חיות, אני מתכוון נגיד לסוג של ספארי, היינו במולדת שהיא לקחה אותי לגן החיות התנ"כי בירושלים. אז חשבנו למשל לשלב גם בטיול של ספארי עם ג'יפים, וגם אולי קצת בטן גב, וזה מקום כיפי כזה. אז זה נשמע לי מגניב לעשות יחד.
זהו פחות או יותר, אני מקווה שעזרתי, ושאתם מאוד נהנות ממסיבת הרווקות שלכם. שיקות.